מרפאת שיניים סגול באשדוד היא חלק מרשת מובילה ומצליחה של מרפאות שיניים ואסתטיקה. כל השירותים הרפואיים ניתנים כאן תחת קורת גג אחת וחוסכים למטופלים ריצה וטרדה. אצלנו במרפאה תוכלו ליהנות מטיפולי שיניים לילדים עם גס צחוק, השתלות ושיקום פה למבוגרים, ישור שיניים לילדים ולמבוגרים, וכל טיפולי האסתטיקה. מרפאת השיניים שלנו עובדת בהסדר עם כל חברות הביטוח, לרבות הפניקס, דקלה, הראל ומנורה. אצלנו תזכו לטיפול מהרופאים הטובים ביותר, המרפאה שלנו מאובזרת בציוד מתקדם, מעבדות וחומרים איכותיים. המחירים מאוד הוגנים ועממיים, תנאי התשלום נוחים. השירות שלנו אישי ומקצועי, ושביעות הרצון של הלקוחות שלנו היא תמיד מעל הכל.